אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני ימי הפורים. ודעו לכם רבותיי, שפורים מעלתו גדולה מאוד מאוד. היכן מצינו? גמרא אומרת, עתידים כל המועדים להתבטל. זה האמת מאמר מאוד תמוע, שכל המפרשים עומדים עליו. אבל פורים לא התבטל לעולם. שנאמר, בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. זאת אומרת, גם לעתיד לבוא, כשיבוא משיח, אנחנו נעשה פורים. אבל כל המועדים בטלים. אבל מה כל המועדים בטלים? סליחה. כל המפרשים, הם ראו כן תמהו. הרי בתורה כתוב, חודש ניסן, הנה מתקרב, בחודש הראשון, 15, פסח. ופסח לא יראה לך חמץ. אנחנו מקיימים באותה לילה 17 מצוות עשה ולא תעשה. והגעת לבנך, וכל זה התבטל? איך יכול להיות? זאת ועוד, מה עם חג השבועות? ומה עם יום הכיפורים? מה עם סוכות? חלילה וחס שיתבטל. אז מה הפירוש? כבר דנו בזה גדולי עולם, כמו עליהם השלום, הראש, הברבנל, עליהם השלום לפני כן כבר היה, יש תשובת הרשב"א, תשובת הרדב"ז ועוד. מי שרוצה יעיין בפורים בציון, שמה העתקנו הרבה מדברי הראשונים. הפירוש הוא כזה, שפורים, מה היה בפורים? ישראל נגזר עליהם חס ושלום להשמיד, להרוג ולאבד את כולם, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. ונהיה נס, ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים המה באויביהם. אז היה דבר נס נגד הטבע, ועוד יותר, אם נתבונן, תראו מה היה בפורים. לכן יום פורים הוא יום גדול מאוד, דווקא מילה לעניין התפילה, לכל שאר הדברים. נגיע לזה בעזרת השם בהמשך. שכן, מה היה? איך יכול להיות מלך השתגע, הלך והרג את אשתו? את אשתו הרג בגלל החבר שלו. למה? ממוכן אמר לו שאי אפשר, כי לא על המלך לבדו עבדת ושתי המלכה, כי על כל העמים, על כל השרים. זאת אומרת, היא יצאה נגד הממלכה, אז צריך להרוג אותה. הרג אותה, בבוקר זכר את ושתי ואת אשר עשת, ואז חזר בו. אז זה נגד הטבע. אחרי כן היה גם כן שבא אסתר, והוא לא מכיר אותה. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, בכל זאת הוא אוהב אותה, הוא מקרב אותה. וגם מה שכתוב בגמרא, כשהיא הלכה ומסרה את נפשה ביום השלישי, הלכה בתענית, שלושה ימים תענית, אתם יודעים מה זה? והיא באה, נכנסה לפני המלך, הגמרא אומרת שהיא התעלפה, כמעט מתה, נפלה. הוא בא מלאך והרים אותה, החזיק אותה, מלאכים היו מחזיקים אותה. ויושת את המלך את שרביט הזהב אשר בידו, ותקום אסתר ותיגע בראש השרביט. השרביט, הגמרא אומרת, התארך. יש כמה נוסחאות בגמרא, מה האורך של השרביט היה עד שהשרביט הגיע ליד של אסתר. אז הכל היה נגד הטבע. ועוד יותר נגד הטבע, שהמן, שהיה ראש הממשלה, גידל המלך אחשוורוש, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, וכולם היו משתחווים לו, ופתאום המלך התהפך עליו לרעה. הכל יצא הפוך. ועוד יותר, שאסתר המלכה הלכה ועשתה סעודה, סעודה להמן. יבוא המלך והמן היום אל המשתה, וישראל כולם
נבהלו. הגמרא אומרת, למה היא עשתה את זה? כי היא לא רצתה שיסמכו עליה. יגידו, אחות לנו בבית המלך. יש לנו אישה בבית של המלך שהיא שומרת עלינו. לא. אז לכן מה עשתה? כאילו היא חברה של המן, מהמפלגה שלו, הזמינה אותו לסעודה עם המלך. ודווקא שם בסעודה המלך קם בחמתו במשתי היין, בקיצור הכל היה הפוך כדי להפיל את המן ולהציל את היהודים. כל זה ללמד אותנו מוסר שזה לא בדרך הטבע, אנחנו לא קיימים בדרך הטבע. הקיום שלנו, עם ישראל, זה מעל הטבע. אז רואים מכאן, אין, זה לא כל טוב. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז עכשיו נחזור לשאלה ששאלנו. מה הם פורים? למה פורים לא בטל לעולם? אז כולם הסכימו פה אחד, גם הרשב"א, גם הרדב"ז, שחלילה לומר שפסח התבטל, או כיפור התבטל, סוכה, לולב, מצה, הכל יתקיים. אלא לעתיד לבוא, כשיבוא משיח, כך הסכימו כולם, יהיה לנו כל יום יום טוב, יהיה לנו ימים טובים, כל הימים כמו חגים. אז לא נרגיש הבדל בין פסח ליום רגיל, בין יום הכיפורים ליום רגיל. ביום הכיפורים זוהר מפורש שעתיד יום הכיפורים להתהפך לנו מעינוי לעונג. זאת אומרת, עכשיו ביום כיפור, כשאדם צם, אז טבע הדברים, עוברים כמה שעות, הוא מרגיש חולשה, מרגיש צמא, מרגיש רעב, מרגיש חלש, עייף. בשבוע משיח, ביום כיפור יהיה להפוך. כל שעה נוספת נהיה יותר חזקים. ונהיה כמו עריות, ולא ישפיע עלינו הצום בכלל. נצום כן, בעזרת השם, אבל לא יהיה צער, אלא יהיה עונג, כך הזוהר אומר. בתיקוני הזוהר, תיקון כ"ב, אמר דעתיד להתהפכה להוא מעינוי לעונג. אז יהיה להנהגה, יהיה שמחה. אז מה עם פורים? למה לא התבטל? זה עוד לא הבנו. פורים לא התבטל, אומר הברבנל, שלפני שיבוא משיח, הוא כותב בספרו, שהוא ספר ישועות משיחו. כותב שם, שידע האדם, שלפני שיבוא משיח, יהיו הרבה צרות. כמו שאנחנו רואים היום, בעוונות הרבים. אין יום בלי פגע, אין יום בלי מתים מהקורונה הזאת. שמרחם. היום אחד החברים הטובים שלנו בישיבה הלך לעולמו מהקורונה אחרי חודשיים שהיה שוכב מורדם ומונשם. זה כאב שאי אפשר לתאר אותו. ואתה שומע על עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, מגפה נוראה, ממש נורא ואיום. קיצור, יהיה כזה צער שכשיבוא המשיח יפדה אותנו מכל הצרות. כשמשיח בא, זה לא רק עניין של עצמאות מדינית או צבאית או ניצחון, אלא מכל הבחינות, ברוך הבא, ברוך השם, שכוח, אלא מכל הבחינות אנחנו נגאל. תראו, ספר שבט מוסר כותב, כמה קשה זה שאנחנו לא שווים בתשובה כמו שצריך. מי כתב שבט מוסר? רבי אליהו האיתמרי. הוא היה דור אחר דור עד איתמר הכהן, בנו של אהרון הכהן. לכן היו קוראים לו רבי אליהו הכהן מאזמיר. הוא כותב, תדע שכשיבוא משיח, כל החולים יתרפאו, כל העיוורים יראו, כל החרשים ישמעו, כל בעלי המבומים, הנכים, יקומו,
ולא רק זה, אלא גם המתים שנמצאים בבתי הקברות, כולם יקומו. כתוב בדניאל, ורבים ישני אדמת עפר יקיצו, אלה לחיי העולם ואלה לחרפות לדיראון עולם. הרי זה, כל העקרות ייפקדו, וכל דבר מביא פסוק. אתה תראה שם בספר שבט מוסר, כותב אחד לאחד. בקיצור, אחרי כל הפעולות האלה שיהיו כשיבוא משיח, יהיה לנו שמחה גדולה. איך כתוב בפסוק, ופדי ה' ישובון ובאו ציון ברינה. ושמחת עולם על ראשם. ששון ושמחה ישיגו. כן, שישמעו, קשה. ששון ושמחה ישיגו. ונה, אני אעמוד קצת אולי, ונעשו יגון והנחה. הגאון רבי יוסף חיים כותב, כשיבוא משיח, יתקיים כל מה שהגמרא אומרת, כמו, עתידה אישה שתלד בכל יום. תאר לך שכל יום, הגמרא אומרת, ששמע התלמיד, אמר לרב שלו, איך יכול להיות? הרי כתוב בפסוק, אין כל חדש תחת השמש. איך יכול להיות שאישה תלד כל יום? היום זה לא יכול להיות. הלוואי תלד פעם בשנתיים, פעם בשלוש, עד שהיא יולדת, מה היא עושה, כמה בעיות. איך אתה אומר? אמר לו, הנה, יש תרנגולת. יש לך תרנגולת בבית? כל בוקר היא מטילה ביצה. ככה יהיה, יהיה בלי צער, בבית. אומר הגאון רבי יוסף חיים, לפי זה, אם היא תלד כל יום, אז אחרי 8 ימים, יש ברית מילה. אז כל יום יהיה לך בן ברית. אחרי 13 שנה עושים בר מצווה. אז כל יום יש בר מצווה. הכך הבחור הזה גדל, צריך למצוא לו קנה. אז כל יום יש חתונה. זה לא הולך, יכול להיות שנעשה גם בסריה, 7 ביום אחד, ואחרי זה עוד שבוע מנוחה, עוד שבוע 7. אז הוא אומר, כשיבוא משיח, לא יהיה לנו זמן לשום דבר. זה פירוש הפסוק, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם. ססון, מה זה ססון? מילה. איפה אנחנו יודעים? הנה הפסוק, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון, ניקח. הגמרא במסכת מגילה אומרת, אורה זה תורה. שמחה זה חופה. כל ססון וכל שמחה, כל חתן, זה ססון שהוא אמר עליו, כל חתן וכל כלה. אז יש היהודים את האורה ושמחה. ססון, הגמרא אומרת זו מילה. זה ססון. אחר כך, ויקר אלו תפילין. לכן מרדכי היהודי, תראו בפצ'גן הכתב, יש תרגום שני של מגילת אסתר. כולו איזה חידושים מבהילים. במקראות רב פנינים, ספר שמות, בסוף יש שם מגילת אסתר עם תרגום שני. אז כתב, וזה מחבר, השם יברך אותו, הוא כתב לנו את זה בלשון הקודש, שנבין. הוא מתאר שם על הפסוק, ומרדכי יצא מלפני המלך, בלבוש מלכות, תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. הוא מתאר את מרדכי, איך יצא מלפני המלך, כי בפרס ידוע שם הרי הם מלכי השטיחים, נכון? מי היה? אתם זוכרים, אני לא יודע אם זה היה, היה לפני איזה 60 שנה בערך, השח הפרסי היה שם המלך, השח. נולד לו בן אחרי הרבה שנים. אז בירושלים היה אחד, היה לו משפחת שקלים, היה לו שטחים. הוא חילק שטחים בחינם לכבוד הולדת הבן של השח. כי הוא היורש העצר. אז הייתה שמחה כזו גדולה, אז הפרסים ידוע, אצלם יש כל מיני בגדים יפים, כמו הבוכרים, גם הבוכרים. יש להם בגדים יפים, ססגוניים, השם הוא מתאר איך מרדכי יצא, מה היה לו, איזה מעיל,
וכל מיני ציורים שעל המעיל, על הגלימה של השרבולים שלו, כל מיני עופות, כל העופות שבעולם, עם כל הצבעים שלהם הכי יפים, זוהרים. ואיזה כתר היה בראשו. ועליו כל מיני עלומים, הוא מונה שם כל מספר שמות האבנים הטובות, כמו שנקרא השבת בחושן שהיה על הכהן, היה לו למרדכי בראש כל האבנים האלה. אבל הוא מתאר, ובאמצע היה תפילין. אז רואים מרדכי עם כל הבגדים היפים המפוארים, אבל מרדכי הלך בעוז ובגאון והתגאה, אני יהודי, והנה יש לי תפילין בראש. לכן אמר ויקר, ויקר אלו תפילין. אז תאר לך מה יהיה כשיבוא השיח. אומר, לא יהיה לנו זמן לשום דבר. בבוקר התרץ עושה ברית מילה, הבן, אחרי זה בר מצווה מניח תפילין לילד השני, אחר כך יושב לומד תורה, בצהריים, אחרי הצהריים עושים חופה, לא עושים בלילה, עושים ביום, אבל לא עובדים. אז ביום עושים חופה וקידושין וסעודה ובאים, כל פעם בא איזה צדיק לחתונה, פעם אברהם אבינו, פעם יצחק, פעם משה רבנו, כל פעם איזה, וכולנו נשמח יחד, תהיה שמחה שלא תיארנו. איך אמר הפסוק, עוד ישמע בערי יהודה, היום בטעות אומרים בהרי יהודה, למה הם שומעים את הרדיו, מה מזג האוויר בהרי יהודה, זה לא בהרי, בערי, אי, בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, אז יהיה שמחה גדולה בשמיים, ופה בארץ, אז תהיה לנו שמחה, והשמחה האמיתית תהיה שנלמד תורה, אז נשמע תורה מפי הקדוש ברוך הוא, מי ילמד אותנו? לא הרבנים שלו, לא. אפילו יבוא משה רבנו, הוא ילמד, אבל מי שילמד אותנו תורה זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. ככה הנביא אומר, ולא יכנף עוד מורך, והיו עיניך רואות את מורך. מה זה יכנף? כנפיים על העוף ומכסות. היום הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רואים אותו. לא נוכל לראות אותו, מי שרואה אותו מת. כי לא יראה לי האדם בחי, אבל לעתיד לבוא, יהיו לנו עיניים רוחניות, ונוכל לראות את השם עין בעין. כתוב פסוק, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. נראה אותו עין מול עין. ואיך כתוב שם? עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול הצדיקים. וכל אחד מראה באצבעו ואומר, הנה אלוהינו זה, קיווינו לו ויושענו. זה אדוני קיווינו לו, נגיד אבל נשמחה בישועתו. והגמרא שואלת, מה זה בישועתו? צריך לומר בישועתנו. אומרת לו, בישועתו שלו, הוא איתנו בגלות עכשיו. יש חולה קורונה לא עליכם בבית רפואה שוכב, הקדוש ברוך הוא לידו. יש אחד בבית האסורים בכלא בישראל, הקדוש ברוך הוא איתו. יש אדם גולה, נמצא מי יודע איפה מתגלגל בכל מיני מקומות בעולם, הקדוש ברוך הוא שולל איתו. ואיפה למדנו? תראה בספר יחזקאל, שיצאו ישראל בגלות, הקדוש ברוך הוא אומר, בוכה ואומר, למענכם שולחתי בבלה, אני יצאתי לבבל בגללכם. אז תארו לכם איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, איך הוא שומר עלינו. מי שומר עלינו פה? מכל הזה. אתם יודעים, יום אחד סיפר לי יהודי אחד שהוא טכנאי גדול במחשבים, משהו פלא. הזמינו אותו לבור, אתם יודעים מה זה הבור? שמעתם עליו בקריה בתל אביב. מי זה מעשן שם? דחילק. עכשיו נכנס לי פה, בריאות. זה משם. בבקשה לא לעשן סיגריות, אני מבקש. סכנה. אז שמה, לא זה לא מפה, זה בסדר, שיר, שיר פתוח, שיר. קיצור הדברים, אז שם סיפר לי, הוא הזמינו אותו לבור, היה שם במחשבים, היה צריך להרכיב עוד איזה חלקים
ועוד איזה מתקנים במחשבים. אז הוא ישב שם שעתיים. שעתיים היה צריך להרכיב את הכל. הוא אומר לי, הרב, לגלות לך את הפרטים, אני לא יכול, אסור לי. אבל הרב, תדע, ישבתי שעתיים, בכל דקה היה מגיע מידע מכל מיני פינות בעולם. יש לנו סוכנים, זה אם בשגרירויות בכל מיני מדינות, אם שליחי המוסד שנמצאים בכל מיני מקומות, וכל הזמן יש התראות על כל מיני סכנות, פה זה מישהו רוצה להרוג יהודים, פה מישהו רוצה לשים איזה מכונה, איזה מכונית לא עליכם עם פצצות, פה רוצים לעשות ככה, שם עם האטום, תארו לכם, עם האיראנים. בקיצור, כל הזמן חושבים איך להשמיד ולהרוג. באף מדינה בעולם אין להם כאלה אויבים כמו שלנו יש. מי שומר עלינו? הקדוש ברוך הוא. נכון שיש חיילים, אמת, יש אנשים, אבל מי נותן להם את השכל? מי פוקח להם את העיניים? מי פותח להם את האוזניים? מי נותן להם חוכמה? איך לסכל? הקדוש ברוך הוא. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. למה? אם תאמרי לי בני אדם, זה לא יכול להיות. הנה תראה, שבוע שעבר, בא בדואי אחד, נכנס לתוך מחנה צבאי, איפה שנמצא הנשק הכי סודי, וברח ולא תפסו אותו. רק היום, אחרי שבועיים, תפסו אותו במיטה. אז מה, אתה רואה שבסב אדם ושב תשועת אדם. לולא אדוני שהיה לנו, אזי חיים בלעונו. בהרות הפעם בנו. אז זה הסוד של פורים. פורים, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו מידי המן הרשע ומידי האויבים שלנו. כך יהיה כעת. כך יהיה בעזרת השם השנה הזאת, ניגאל. ואז תהיה כזו שמחה, אומר אברבנאל, אז כבר נגיד, מה זה פסח? אתה יודע מה, יהיה לנו איזה ניסים עכשיו, כי יבוא משיח, ויגלה את כל הסודות, את כל המערבים שהם תכננו נגדנו, את כל הפעולות שסיכלו בשמיים שרצו לעשות נגדנו. אז הכל יתגלה והכל יבדע. יותר מזה, אתם יודעים מה כותב הזוהר הקדוש? הזוהר שואל, הזוהר אומר, הרי עד היום טיטוס הרשע, אחרי בית שני, כמה הרג בישראל, כמה הגלה לשם לרומא, כמה לקח כלים של המקדש, לקח אותם איתו לשם, עד היום נמצאים שם אצל הוותיקן, האפיפיורים האלה כולם גנבים, רשעים, מושחתים, יש שם אוצרות. אני סיפר לי פעם איש אחד, סוכן מוסד, היה בא למור אבי תמיד שהתברך אותו, הוא היה נכנס לתוך הוותיקן, שלושה ימים טייל שם במרתפים מתחת לוותיקן, ראה שם מנורה של בית המקדש, כלים של בית המקדש, זהב של בית המקדש, מה אין שם? הפלא ופלא, פלא פלאים, והכל עתיד לחזור אלינו. אז הקדוש ברוך הוא, שתבח שמו, יעשה לנו ניסים ונפלאות לעתיד לבוא, ואז הכל ישוב אל מקומו בשלום, ותהיה לנו שמחה עצומה, אומר אברבנאל, אז נדע איזה, איך אנחנו אומרים, ושוב אדוני שיבת ציון, היינו כחלומים, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, אז אומרו הגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, כמו שהגמרא אומרת, מה זה הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים, מאיפה הגויים יודעים להלל את השם? אומר, כן, כי גבר עלינו חסדו, רק הם יודעים מה הם מתכננים עלינו ומה הם לא מצליחים. אז אומר, זה יהיה לעתיד לבוא, לכן זה סוד שפורים לא יתבטא לעולם. אותו נס שהיה בפורים, שאנחנו ניצלנו מידי המן הרשע, ולמה אנחנו צריכים לעשות שמחה? הרב חידה שואל, אומר, הרי הרב חידה היום היה פטירה שלו, אומר, הלו, חשברוש על אפריקה לא שלט, הוא מביא, ועל ספרד לא שלט, רק עד יוון, אירופה, חלק מאירופה,
וכל המזרח התיכון הוא שלט, אבל אפריקה הוא לא שלט. אז למה באפריקה עושים פורים? הם לא היו בכלל הגזרה. למה בספרד עושים פורים? לא היו בכלל הגזרה. עכשיו שגילו את אמריקה, עוד יותר יש קושיה. באמריקה לא הייתה גזרה. אז למה כולם עושים? אז הוא אומר, אלא מפני שהוא רצה להשמיד את כל היהודים ולא להשאיר זכר בישראל חס ושלום. וכל חכמי ישראל היו שם איתו, היו בפרס, אצל מרדכי. מרדכי היה משנה למלך, אבל לפני זה הוא היה מהסנהדרין, מהמאה ועשרים אנשי כנסת הגדולה, 170 סנהדרין. אז עכשיו הבנת, פורים זה שייך לכלל עם ישראל. עכשיו, לפי הזוהר, זה תורת יותר. הזוהר אומר שהמן הרשע רצה לגרום שגם למעלה יסכימו איתו להשמיד חס ושלום את עם, חלילה וחס, צונאיהם של ישראל. ולכן כתוב, בלילה הוא נדדה שנת המלך. תראו מה כתוב בראשי שם, וגם הגמרא הביאה, איזה שינה של מלכו של העולם. זה היה ליל פסח. ליל פסח, הקדוש ברוך הוא יודע שישראל פה יושבים ושרים מה נשתנה, ועבדים היינו לפרעו, שותים 4 כוסות, אוכלים מצות, והילדים עושים מצגות, ואנחנו שמחים. שואל הקדוש ברוך הוא את המלאכים, איפה עם ישראל? הוא יודע, אבל רוצה לעורר אותם. איפה עם ישראל? איפה... ומה היה עם ישראל? הם לא עשו פסח. למה לא עשו פסח? הגמרא אומרת שאסתר, מה כתוב? שאסתר הודיע למלך, ויעבור מרדכי ויעש כל אשר דיברה אליו אסתר. מה זה ויעבור? כלשון עבירה. מה עבירה? היא אמרה לו, מרדכי, היום י"ג לחודש, אז עשו את החתמו את האיגרות נגד ישראל, י"ג, י"ד, ט"ו, צמים 3 ימים. אמר לה, מה ט"ו? אז זה פסח. אמרה לו, צמים, צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ויום, 72 שעות. אז שואל אותה מרדכי, הרי אנחנו צריכים לעשות פסח, מה היא עונה לו? תראו איזה חכמה. אם אין ישראל, פסח למה? מה אתה מדבר איתי על פסח? עם ישראל בסכנה. ויעבור מרדכי, ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. אז לא עשו פסח. מיד הקדוש ברוך הוא באותה לילה, נדדה שנתו כביכול. הוא ירגיל כל לילה לבוא אלינו לבתים. מה כותב הזוהר הקדוש פרשת בו? הזוהר אומר שיורד הקדוש ברוך הוא עם המלאכים בליל פסח, מבקר אצלנו בבית ומסתכל אצל כל אחד, אצלך, אצלו, אצל כולם, איך יושבים סביב השולחן, מה אומרים, מה קוראים בהגדה, מה שותים 4 כוסות, מה מספרים סיפורים על יציאת מצרים, ונהנה ועולה למעלה. ואז המלאכים משבחים אותו ואומרים לו, יואו, איזה יופי. עכשיו אני האמת אגיד לכם, שהייתי ילד, אבא היה קורא את הזוהר הזה, היה לי קושייה. טוב, שנה שעברה היו המלאכים כבר, ומלאכים לא מתים. עוד פעם השנה הם באים, עוד פעם הם יודעים, עוד פעם הם רואים. אז מה החידוש? זה היה כבר, הצגה הזאת ראינו, היינו כבר. עד שאחרי זה, אחרי 4 שנים, זכינו, למדנו את הזוהר הזה עם המפרשים. ראיתי שרבי אברהם גלנטי היה חבר של רבנו הארי, הוא מקשה את הקושייה הזאת. אומר, אדוני, המלאכים, הרי המלאכים היו כבר שנה שעברה, אז מה, למה הם עוד פעם שמחים השנה הזאת? הוא מתרץ שלמלאכים אין זיכרון. אנחנו, בני אדם, מראה לנו שכל עם זיכרון. מלאך אין לו לא יוצר הרע, לא יוצר הטוב. לא, הוא לא יכול לעשות דבר טוב או דבר רע. הוא עושה פקודות כמו רובוט. אין לו מחשבה שלו. והוא אומר, מאיפה ראייה? בעלי חיים.
בעל חי ידוע, הוא לא זוכר. הוא יכול, יש לו אינסטינקט, יש לו קשר אליך נפשי, אבל זיכרון לא. עכשיו מאיפה תדע? בואו אני אספר לכם כאן סיפור, בואו אלה. הלו, איך קוראים לך? בוא אליי. זה שים בכיס, יהיה לך מזכרת, תקרא גם לו. בוא גם אתה. שים את זה בכיס, עכשיו תקשיבו, אספר לכם סיפור. סיפור של מהחיים שהיה עכשיו. יום אחד היינו בשיעור, לפני איזה 20 שנה, סיפרתי להם את הזוהר הזה, שבעלי החיים אין להם זיכרון. אז הוא בא אחרי השיעור, אומר לי, הרב, איך, הכל כתוב בתורה. אומר לי, הוא עובד בגן החיות התנכי בירושלים. בגן החיות, יש שם, הייתם פעם בספארי? כן. כן. אז יש קופים, נכון? יש כל מיני שימפנזות, כל מיני משפחות של קופים. יש שם איזה קוף אחד שנולד, והם קוראים לו שמות, כל מיני שמות, איצי, פיצי, מיצי, הם שמות, כן. קיצור, היה קוף אחד נולד, והוא שובב גדול היה. כל הזמן צועק. עכשיו, מה הם עושים? הם שמים גדר מחושמלת, 50 בת. אז מי שמתקרב מקבל איזה מכה, אבל זה לא הורג, אבל זה עושה נזק. קיצור, הקוף הזה משוגע, קטן, היה בגיל חודשיים, והוא יונק מאמא שלו כל רגע, ואמא שלו יושבת, ואבא יושב כמו איזה ראש שבט אפריקני, איזה אבו עלי כזה, כמו רדואן, טורקי, פנדי, יושב למעלה, והאמא שמה בצד, היא מטפלת, והוא הקוף הקטן, הקופיקו, נקרא לו קופיקו, טוב? שנדע. זה הקופיקו משתולל. אז רגע, קופץ לפה, רגע לפה, רגע לפה. והנה, יום אחד, הוא השתולל יותר מדי, קפץ על הגדר החשמלית. עכשיו, קיבל מכת חשמל, והוא קטן, אז זה המם אותו, התעלף. שהתעלף, אמא שלו חשבה שהוא מת. הקימה צעקות, צרחות, כל גן החיות רועש. האריה יצא מסובכו, תעורר מהשינה, לא יודע מה קרה. הלביאה התחלה להשתולל, הנמר התחיל לנהום. וכל בעלי החיים נהיה רעש, והיא צועקת, חצי שעה צועקת. עכשיו, לא יודעים מה לעשות. אז הוא היה, זה העובד הזה, היה בגן החיות, רץ מהר להנהלה. יש שם רופא תורן, וטרינר. הוא לא יודע מה עושים עכשיו. אז לקחו את הקוף, לקחו אותו לחדר טיפולים, יש להם חדר טיפולים. שקיבו אותו שם, חיברו לו אלקטרודות כמו לבן אדם. אבל האמא צועקת, מה עושים? אז היה, אמר לי, יש פרופסור שולוב, הוא, אני לא יודע מה איתו היום, שיהיה בריא. קיצור, צלצלו אליו בחיפה הוא היה. אמרו לו, מה עושים? אמר להם, אין בעיה, יש לכם חיצי הרדמה, יש להם מכונה כזאת, יורה חיצים, יש שם חומר הרדמה. תרדימו אותה. זרקו אחד, לא עזר. חלקו 5 דקות, לא עזר. עוד אחד, עשו שלושה חיצי הרדמה. ואז היא נרדמה, נהיה שקט. הקוף, טיפלו בו, חזר לאיתנו, נהיה שובה והחזיר אותו לאמא שלו. אז אמא שלו ישנה, הדביקו אותו עליה, והוא אחד תקל אלך, אומרים בערבית. יאללה, השכיבו אותו עליה ושלום על ישראל. והנה, עבר 12 שעות, היא התעוררה. התעוררה, רואה אותו, אז הוא שמח, הוא מכיר זה אמא שלו, אבל היא לא מכירה אותו. היא יודעת, הבן שלה מת. אז זה ילד אחר. צועקת, לוקחת אותו, זורקת אותו. עכשיו הוא צועק, אמא שלו, היא משוגעת, לא קולטת, זה הבן שלה. לא יודעים מה לעשות. הרעיש עוד פעם, גן החיות הפעם נהיה, והעיר שושן, נבוך נבוכה. כל גן החיות קם על הרגליים, אפילו הרמזורים שם בכבישים נתקלקלו מהצעקות.
עצרו. מה יהיה? צצנו לשולום, אמרו לו, מה עושים? אמר להם שולום, מה קרה לכם? זה, האמא צועקת, והוא צועק, תרדימו אותו. הרדימו אותו, אחר זה היא ישנה, הדפיקו אותם יחד, ואחר זה היא קמה, כאילו לא היה כלום, והכל חזר את מקומו בשלום. אז מה רואים פה? בעלי חיים אין להם זיכרון. המלאך הזה, שהוא בא בליל פסח, הוא המלאך של אותה שנה. אותו הדבר הגמרא אומרת, השטן בא ראש השנה מקטרג. נכון? מה עושים? תוקעים בשופר, טו-טו-טו-טו, אויבי ישראל ימותו. באיזה יום? ביום שבת. אל תגלה לאף אחד. קיצור, אז אתה עושה ככה, ואז הם אומר, הסובלכים כעת מובן, אין להם זיכרון. זיכרון לנו יש. למה? אנחנו מצווים להתפלל שחרית ערבית ומנחה. אנחנו מצווים לשמור שבת. אנחנו מצווים לאכול כשר. אנחנו מצווים ללמוד תורה. אז לנו יש שכל, יש זיכרון ללמוד תורה. לבעלי חיים לא. למלאכים לא. לנו כן. עכשיו, זה היה סיפור טוב, אז זה עוד סיפור? כן. עוד סיפור. אחרי זה, שמע אותי פעם אחרת את המעשה הזה, עוד שהוא. היה יהודי אחד באוניברסיטת סורבון. אתה יודע איפה זה סורבון? בפריז. אתה ראית פעם אנשים צרפתים? פרלה פרנסה? כן? אז שמה יש אוניברסיטה. באוניברסיטה הזאת יש שמה מלומד יהודי אחד, פרופסור אחד גדול, גם כן הוא חוקר בעלי חיים. עכשיו בקיצור, המלומד הזה, היהודי הזה, יש לו שמה אקווריום ענק, הגודל שלו 5 מטר על 5 מטר. يعني هو حدر גדול, להבדיל כמו המקום הזה, ויש שם מים, וכל מיני דגים שוחים שם במים. עכשיו יש דגים שטורפים, יש דגים שלא טורפים, כל הסוגים. עכשיו, היה שם איזה דג שהבשר שלו טעים, ויום אחד הביאו דגים חדשים, הדג החדש הזה אוהב את הבשר של הדג הזה, בא לטרוף אותו. עכשיו, כדי שלא יטרוף אותו, מה עשו? שמו מחיצה. מחיצה מזכוכית שקופה. באמצע האקווריום, והגדילו את האקווריום. עכשיו הדג, הוא רואה את הדגים מהם, שוחים וזה, קבל חשק לאכול, ככה עושה לעצמו תיאבון, תיאבון, מסכן, ובא, בום, נכנס בזכוכית, הוא לא יודע שיש זכוכית, נכנס בזכוכית, יוצא מלא דם, מהדג, ראית דם של דג פעם? אני אקח אותך לחנות, תראה לך. קיצור, יוצא לו דם. איזה 5 דקות ככה מתנענע, אחר כך, עוד פעם, הפעם, אז מה הוא חשב? שהוא לא עשה זינוק נכון. הולך אחורה, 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 ובא במהירות ככה. עכשיו, כמה שיותר חזק, יותר מכה, יותר חזקה מקבל. ככה כל היום שיגעו אותו, ראה ככה, די, הפסיק ראו ככה למחרת, תוציאו את המחיצה, התחיל ללכת יד הדגים האלה, לא מכל אותם. הוא יודע שאם הוא מתקרב עליהם, הוא מקבל מכה. עכשיו אין, רק אין מחיצה, אין שכל, איך אומרים, עקל נדרי, פישמוך, אין שכל. אז אומר, זהו, אנחנו, עם ישראל, יש לנו דעת, נתן לנו הקדוש ברוך הוא חוכמה, בינה ודעת, ובחר בנו מכל האומות, ורוממנו מכל הלשונות, ונתן לנו את התורה, וקידש אותנו במצוות. עכשיו, אסתר אומרת למרדכי, אם אין ישראל, פסח למה? עשו צום. וצמו 3 ימים ו3 לילות, ואחר כך
ואיזה ססון, איזה שמחה, איזה צהלה. עכשיו אני רוצה לומר לכם כמה דברים חשובים לימים האלה, כמה הם יקרים. כבר מהיום תדעו, האור של פורים מתחיל. למה? כי במשנה כתוב, מגילה נקראת ב-11, היום היה י' א', הלילה י' ב'. כבר בי' א' אפשר להתחיל, מתחיל הערה של פורים. אבל הערה העיקרית, מחר בלילה, זה ליל י' ג'. ליל י' ג', יום התענית. תענית אסתר היא חשובה מאוד, תדעו. אפילו שהיא דרבנן, זה תקנת, אומנם דברי קבלה, כך זה נקרא, אבל יש לתענית הזאת, יש לה מעלה גדולה מאוד. ביום התענית, תדעו, יש רעת רצון גדולה מאוד. אדם שיש לו איזו בקשה לבקש, יבקש ביום תענית אסתר. ובפרט בשעת מנחה שפותחים את ההיכל, יבקש תחנונים על עצמו. למה? כך כתוב בספרים הקדושים של רבנו הארי ועוד, שנשמות מרדכי ואסתר מתפללים עלינו ביום הזה. ומאירים, הרב חידה מביא בספרו לב דוד בפרק כ"ט, אומר האור שהם פותחים צינורות בשמיים, כל השערים של השמיים נפתחים ביום תענית אסתר. ואז התפילה שלנו עולה ובוקעת רקעים. ועושה פירות. אנחנו צריכים הרבה ישועה. לכן אדם, מה שצריך לבקש, לבקש בעיקר בעד כללות ישראל, לבקש בעיקר בעד השכינה הקדושה שנמצאת בגלות, בעד החולים ששוכבים על ארץ דווי, בעד האסורים בכלא, בעד כל אלה יורדי ימים, בעד אנשי הצבא, בעד אלה שנמצאים ביבשה, באוויר ובים, שהקדוש ברוך הוא ירחם על עמו ישראל. זה יום גדול מאוד. אחר כך, זה לא נגמר, יש לנו פורים, נכנס פורים. בלילה, יום חמישי בלילה, אז לא לשכוח ביום חמישי מבעוד יום לתת זכר למחצית השקל. זכר למחצית השקל היום זה 31 שקל פלוס מע"מ. זאת אומרת, זה מחיר של 9 גרם כסף טהור. 9 גרם כסף טהור היום עולה 27 שקל. הכסף קצת עלה. ואם מע"מ זה 31. זה לא חובה, זה חומרה. מהדין, אפילו נתן חצי שקל, יוצא ידי חובה. נשים פטורות, ילדים פטורים. אבל בגיל 13 כדאי שיתנו. זה אחד. עכשיו, בליל פורים קוראים את המגילה. השתדל האדם להיות בבית הכנסת, לשמוע קריאת המגילה כולה, מתחילתה ועד סופה. ואחרי קריאת המגילה יש אור גדול של מרדכי ואסתר. למה? זה מגילת אסתר. לכן אנחנו נוהגים לפתוח את המגילה ולהשאיר אותה פתוחה ולא לקפל אותה. עד שאני מסיים את הקריאה, אז לגלגל, ולא לברך עד שאנחנו מגלגלים, אז החזן צריך להיות פיקח, לחכות, לגלגל ואחר כך. עכשיו, מה עושים תענית? הרי השנה אנחנו כולנו יחד, גם הירושלמים קוראים איתכם יחד. אנחנו קוראים ביום חמישי בלילה, כל שנה יש לנו עוד יום. השנה כולנו קוראים יחד, ואחרי התענית. אז קשה, אחרי התענית רוצים קוראים מגילת אסתר, מותר לשתות מה שרוצים, כמה שרוצים, אבל אוכל עד שיעור ביצה, 54 גרם. אוכל מוצק, מותר לאכול. וזה, ואז יקראו את המגילה. אבל ללכת לאכול ארוחת ערב, יש כאלה עושים, שולחים אותם הביתה לאכול ארוחת ערב, ואחר כך לבוא לשמוע מגילה, זה אסור. כי אסור לאכול יותר בשיעור כביצה. זה נקרא סעודה. עד 54 גרם, מותר לאכול, מה שרוצה, בשר, דגים, חלב, גבינה, מה הוא אוהב, יאכל וישתה וישמח. אחרי מגילת אסתר, אפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא, שבזכות מרדכי ואסתר, שהנשמות שלהם מאירות כעת על ידי קריאת המגילה, יעשו לנו פעולות בשמיים, ורחמו עלינו. וכל אחד מה שהוא צריך, בריאות,
פרנסה, זיווג, ילדים, יבקש עבורם. יעשה מה שצריך. אחר כך למחרת, יום פורים, יום שישי בבוקר. גם אנחנו, גם אתם, כולם קוראים ביום שישי בבוקר את המגילה. אז גם קריאת המגילה מתגלה האור גדול של מרדכי. כותב רבנו הארי בפירוש, שזה נקרא גדולת מרדכי. הנשמה שלו מאירה ממש כמו בזמן שהוא עשה את הנס. שאנחנו אומרים, בימים ההם, בזמן הזה, עכשיו. אז ביום שישי בבוקר, אור של מרדכי ואסתר בעירים בפירוש. עד כדי כך רבנו יוסף חיים היה נוהג אחרי קריאת המגילה בבוקר לומר ברוך מרדכי 120 פעם. למה 120? כי אם אתה כותב מרדכי מם רש דלת כף יוד, אתה יכול לעשות מם רש דלת יוד כף, אחר כך מם רש כף דלת יוד, מם רש כף דלת כף יוד דלת. ככה אתה יכול לעשות 120 צורות במם לבד, זה 24. אחר כך מתחיל ברש 24, מתחיל בדלת 24, מתחיל בכף 24, מתחיל ביוד 24, ביחד 120. אז אומרים ברוך מרדכי 120 פעם, זה טוב לאדם, יצליח לשנה שלמה, יחיה ויהיה בריא וחזק. וברוכה אסתר, יש ארבע אותיות רק, זה 24 פעמים. ברוכה אסתר, 24 פעמים. ברוך מרדכי, 120. זה טוב מאוד לאדם. אחר כך לעשות את הסעודה, תדעו רבותיי, זה יום שישי. אז לא עושים בצהריים, אחרי הצהריים. שבת עוד מעט. עושים בבוקר. אז בבוקר שותים קצת איזה כוס חלב או משהו כאן, ואחרי זה יושבים בסעודה בעשר, נשב, תול ידיים, נתחיל לאכול, נאכל בשר, מעט בשר, עוף, אבל לא מאכלי חלב, לא יוצא את החובה. שמחה ומשתה, אין שמחה, אלא בבשר ויין. עכשיו שתייה, רק יין, לא דבר אחר, אבל לא הרבה. הרמב״ם כתב, ישתה קצת יותר מרגלו. הוא רגיל, נגיד בשבת לשתות חצי כוס יין, אז אתה תשתה חצי ועוד רבע, שלוש דברי. לא הרבה, לא צריך הרבה, וישן מעט, אך יקום, ילך למקווה, ילך יתרחץ, יכין את עצמו לכבוד שבת. ויבוא בשבת, בשבת ששון ושמחה. בירושלים לא עושים סעודה ביום שישי, אלא ביום ראשון. מפני ש... עדיין לא הגיע הזמן, ירושלים זה רק ביום שבת, ובשבת לא מועיל לעשות סעודה, כדי שלא ניכר, מה שאתה עושה זה לכבוד שבת. אז זה העיקר, אז לזכור רבותיי, בשעת הסעודה כתב רבנו יוסף חיים, שאחרי שאכלת בשר ושתית יין, תעמוד ותבקש בקשה מהקדוש ברוך הוא. יש בחוץ הספר ציפורים בציון, תראו, בסופו יש שם תפילה, נוסח תפילה שכתב הרב יוסף חיים, הבן ישחי, לומר אותו ביום פורים עצמו. וזה כל הבקשות שלך שם. כל מה שאתה צריך יש לך שם. כי זה שעה שאתה פותח את היד והקדוש ברוך הוא נותן לך שפע בלי סוף. זה יום גדול מאוד. אז יש לנו שני ימים. אחד ביום התענית, מרדכי ואסתר מתפללים עלינו, צריך להתפלל טוב ולכבד בתפילה ולבקש שבזכותם, לבקש מהקדוש ברוך הוא, לא מהם, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, שבזכותם ירחם עלינו. ויש לנו בקריאת המגילה, גם בלילה וגם ביום, אבל יותר ביום. ביום קריאת המגילה, אחרי קריאת המגילה תבקש מה שאתה צריך, ובעיקר בסעודה. למה? אנחנו מקיימים שש מצוות בפורים. מצווה אחת קריאת המגילה, מצווה שנייה אמירת על הניסים בתפילה, מצווה שלישית קריאת ויבוא עמלק, מצווה רביעית מתנות לאביונים, מצווה חמישית משלוח מנות, מצווה שישית סעודת פורים.
שהחיינו מברכים על המגילה לכוון על כל המצוות. בשהחיינו לא רק על קריאת מגילה, אני מכוון גם על סעודת פורים, על משלוח מנות ועל מתנות לאביונים. ומשלוח מנות לא לעשות יותר מדי. שלוח רק לשניים, לא צריך הרבה. שלח שניים שאתה רוצה לפייס אותם, שמח אותם, שלח להם. זהו, או אם מישהו שלח לך, תשלח לו בחזרה. זה כל העניין. לא לעשות מזה, לאבד את כל היום, זה יום שישי גם, ערב שבת, זה לא זמן להתרוצץ ולאבד את הזמן, וסעודת פורים גם. אחר כך באים בשבת עייפים, ליל שבת צריך לעשות קידוש, שמחה גדולה. קדוש ברוך הוא שמח איתנו, שמחה עצומה. אז צריך לנצל את הימים האלה. כן, רבותיי, כולנו יחד נקבל עלינו עול מלכות שמיים, נהיה חזקים ואיתנים, ונבקש מהקדוש ברוך הוא שיפתח לנו שערי שמיים. Amen. לקבל את התפילות שלנו. Amen. לא רק ליום פורים, אלא לכל השנה כולה. Amen. לכל מה שאנחנו צריכים. ומתקרב פסח. יש לנו בחוץ את הספרים, גם הגדה של פסח מאוד יפה. עם כל הפירושים, ביאורים יפים, ובשביל הילדים גם עשו את זה גם עם נקודות שאנשים יוכל להבין ולקרוא ולשמוח. וגם יש את פרקי אבות, אנחנו אחרי פסח קוראים פרקי אבות, יש שלוש כרכים ברוך השם יצאו על פרקי אבות. אז תאריכו ימים טובים, השם ימלא משעות בכם לטובה ולברכה. תעלו ותצליחו, אני מודה לגבאים ולמארגנים, לכבוד הרב ולכולכם. יהי רצון שהשם ימלא משאלות עמכם לטובה, בכל מכל כל. תהיו אהובים למעלה ונחמדים למטה. רבי חנניה, בן עקשיא, הספרים שם בצד ההוא. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, וכך הרבה להם תורה מצו שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. שלום מאוד, ברוך הבא, שלום מאוד.